הציפיות גובות ממך מחיר. קונפליקט מוביל לקונפליקט אחר עד שאתה מבין שיש צורך לשחרר את ההשקפה שלך. הבדלים אמורים לקרות כי הם יוצרים ייחוד אצל כולם. חבק כל רגע קטן שיש לחיים להציע, חיצונית ופנימית. רטט בסביבה אהובה הוא נפלא ויפה. כאשר מצב חיים לא נעים, אתה עלול להרגיש דאגה, מפחיד, חרדה, עצוב, בודד או חסר תקווה. זה רק המראה שאתה מגיב אליו. אם תסתכל מתחתיו כדי להבין את האמת, יש היבט קל מהעניין. חוץ מזה, התמודדות עם אתגר בצורה חיובית מועילה לך ללמוד ולצמוח. האדם שחשוב לך או שאתה מתאהב משנה אותך הכי הרבה. לטוב ולרע, הכל תלוי איך אתה מאמץ את המסע של מערכת היחסים הזו. חשוב לציין, מהדינמיקה של מערכת היחסים, אל תפחדו מהחושך. יש ללמוד שיעור נשמה אחד או יותר עקב קרמה מהחיים הקודמים. בהיבט האור, השפעת החושך יכולה להתפוגג מריפוי הנשמה, כדי לבנות אני פנימי טוב יותר. שינוי הוא מה שאתה צריך עכשיו במקום להיתקע בהתנהגות הישנה, שבה החינוך שלך ייצב היטב את הביטוי שלך. התבוננות בעברך יכולה להביא את האמת שלך החוצה כדי לבחון כיצד עליך לשנות. שינוי חיובי הוא על הסרת התקשרויות כגון אהבה מותנית שאינן משרתות את הטוב ביותר שלך. הגיע הזמן לצעוד מעבר לחיי היומיום הרגילים שלך. צא להרפתקה נוספת על הלא ידוע שלך כדי לאבד את הלך הרוח המתפשר שלך. להיות מי שאתה באמת זה לא להיות חביב על אנשים אחרים. מה שאתה צריך לתעדף זה באמת אתה. מה הזנת את הנשמה שלך? אם אתה שם לב שהרגש השלילי שלך עולה, זה אומר שאתה משקר לעצמך מה באמת עושה אותך מאושר. שנה את כיוון החיים שלך. בילוי במקום מוגן, קדוש או מקודש יכול לגלות התחדשות ואפילו שלווה. שינוי סביבה הקשורה למים או לטבע עשוי להתאים לך יותר כדי לחבר את האינטואיציה שלך. שמחו על הסימנים הרוחניים שידחפו אתכם אל האני הגבוה שלכם. אתה מנסה קשה מדי למצוא קבלה מהאני החיצוני שלך כדי להעריך את קיומך. לפיכך, לחיות על פי האור הפנימי שלך זה מאתגר. אתה חייב לעודד את עצמך לצאת למסע נשמה כדי למצוא את מי שאתה באמת. זה דורש מודעות עצמית לתמונה השלמה מבפנים ומבחוץ לגבי האופן שבו השפעות שונות השפיעו עליך לאורך כל החיים האלה. כל מה שקרה לך ויקרה לך הולך לסייע לך בהקשר זה. אז בחר בקפידה איך אתה תופס אותם. הקשב עמוק יותר וחוש עמוק יותר. מתחת למראה, הקבצים המצורפים המשפיעים מיועדים לך לעבוד על שחרורם. מחויבות לאהבה ללא תנאי היא קשה לחיות בחברה שמסיתה לתנאים. זו אחת הסיבות העיקריות לנשמה הלא ממומשת שלך. השליליות שלך מושכת יותר מאותו הדבר. זה תלוי במאמץ שלך להאיר את עצמך מהתהפוכות כדי ליישר את נשמתך להיבטים האור שמגיעים מאהבה ללא תנאי. בתהליך זה, חשוב לך לזהות את ההבדל בין אהבה ללא תנאי לאהבה מותנית. שימו לב שהאהבה טהורה לעולם אינה נגועה בתנאים כלשהם. כאשר אתה מזהה אהבה מותנית אחת בכל פעם, עליך לנצל את ההזדמנות לבטל אותה. סמוך על האינטואיציה שלך שתנחה אותך. מסננים הזויים מעוררים את המוח שלך להגביל את יכולתך לדעת את האמת. זהו כוחן של יצירות אנושיות המשפיעות עליך מאז הגידול. אם אתה שומר על התנהגות ניטרלית להתבוננות, אתה יכול לראות מבעד לפגמים. המאמץ טמון באי כרוך בהתאמה אישית. אתה צריך לפקפק בכל פעם בכוונתך, מהי התחושה שמניעה אותך לפעול או להגיב? מודעות עצמית עמוקה יותר היא תפקיד מכריע בשינוי עצמי.
אתה יכול רק לשפר את המודעות העצמית שלך לאט לאט כל עוד אתה מנצל את ההזדמנויות, שהן מגיעות אליך באופן בלתי צפוי. לכן, עליכם להיפתח לכל האפשרויות. להשאיר מאחור את כושר השיפוט שלכם ולהכיר במכשולים כלקחים חיוביים. לוותר על הגנתיות בתקשורת שלך. במקום זאת, עמדו זקוף, הקשיבו ולמדו. ללגום באוויר מבלי למהר לעבר העתיד, שווה ליהנות מהאהבה.